להיות טוב. חזרנו, אנחנו כאן בשידור חי. שוב שלום לפרופסור יעקב בורנשטיין, מנהל מחלקת נשים ויולדות בבית החולים לגליל המערבי נהריה, ושוב שלום גם לדוגמנית לשעבר עורך דין רונית ויגלר. האנורקסיה שהתחלנו לדבר עליה קודם, מה התופעות שמופיעות אצל המשתמשת, נקרא לזה ככה, ומה רואים כלפי חוץ? איך תדע האמא לזהות? בדיוק, האמא לא מזהה. מה? איך יכול להיות? אני אימא לילדה, אני חושבת שאני מאוד קשובה לכל מה שקורה סביבה. איך פתאום לא מזהים? אני אספר לך סיפור. בתוכנית הרדיו שאני משדר כל יום שישי ב3 ברדיו צפון, צלצלה והזמנו אימא שסיפרה שהבת שלה הגיעה למשקל 29 קילוגרם והיא לא שמה לב. למה היא לא שמה לב? בבית הילדה לבשה בגדים רחבים, את האוכל היא קצצה דק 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 וישבה שעה על יד האוכל, וכשהאימא הלכה מהחדר, היא סתירה. עכשיו, מתי גילתה שהבת שלה שוקלת 29 קילו? שהלכה איתה לקנות מכנסיים, ואז בטעות פתחה את הווילון בחדר הלבשה וכמעט התעלפה, ראתה אור ועצמות. אגב, רגע, מה יצא לך בזה? ענת, אני אגיד לך מי מזהה. זה נראה לי עצימת עיניים. אני אגיד לך מי מזהה את הילדה האנורקטית. המורה לספורט, או המורה לחינוך גופני. כי הם הולכים עם בגדי ספורט. עכשיו, לא רק זה. היא שואלת את המורה לספורט, אולי אני יכולה לעשות את התרגילים גם כשאני חולה? אם באה אלייך מישהי שיש לה חום, או היא מאוד חולה, אבל היא בכל זאת רוצה להתאמן, או היא שואלת אותך על תרגילים יותר קשים, היא בהחלט חשודה. ועוד דבר, גם מורי ספורט... או שמישהי באה ואומרת לי, אני חייבת לרדת קצת במשקל, ולא יודע מאיפה. ואת רואה שהיא לא צריכה. אגב, מורי ספורט שאומרים, יופי, ירדת במשקל, נותנים חיזוק חיובי להורדה במשקל, צריך להיזהר גם מזה. גם מזה צריך להיזהר. זה צריך להזהיר יותר את ההורים עצמם. יש פשוט אימהות שלדעתי לא רוצות לראות את זה, כי זה אומר התמודדות מאוד בעייתית. קשה לי להאמין שאימהות רואות הילדות שלהן רזות ותראו, הן מנחשות שיש בעיה, אבל להתמודד עם זה זה להגיד אולי גם האימא קצת אומרת על עצמה שהיא לא בסדר. אם לילדה יש הפרעה נפשית. למרות שזה לא האישו, אבל באופן כללי, בגיל טינאג' כולנו יודעים שקשה מאוד לגלות דברים אצל ילדים, זה נכון, גם בתחומים אחרים, שלא נדע, שימוש בסמים, דברים כאלה. כן. אבל עדיין, כמה שאפשר להסתיר, לכאורה, עם טרנינגים, משהו נראה שם גרום וכחוש. בדיוק, זה נראה חולה. וזה נראה חולה, וזה בעיניי איזושהי עצימת עין, בתור אימא לילד שכבר התבגר, בדקתי בציציות. אני חייבת לשאול אותך, כמובן, רונית ויגלר, את דוגמנית, אני מכירה אותך. לשעבר, בשבילי הדוגמאות הכי עכשיו, יפה כמו יומי בבתי משפט. גם? זה גם סוג של ייצוג. מפה לדיון, אגב. יש להחליף בגדים. מה דעתך על העניין הזה שטוענים שכל העניין הזה של הדוגמנות בעצם מעודד אנורקסיה? אוקיי, קודם כל אני רוצה לפתוח ולומר שאני מאוד מאוד בעד מלחמה והעלאת המודעות כנגד אנורקסיה, בדיוק כמו שאני בעד מלחמה בתאונות דרכים והעלאת המודעות, או מלחמה בסמים והעלאת המודעות איך לגלות ולמה זה לא טוב. אבל מכאן ועד הוצאת חוק שפוגע בדוגמניות, א', אני חושבת שזה מאוד פופוליסטי. סליחה, איפה החוק הזה פוגע בעצם? קודם כל זה פוגע בחוק חופש יסוד. העיסוק. חופש העיסוק, בדיוק. עכשיו, לבוא ולהטיל את האשמה על דוגמניות, זה כמו שאני הייתי אומרת לך, לצורך העניין בהגבלה, בואי נלחם בתאונות דרכים וניכנס או נפעל נגד נהגי מרוצים מקצועיים. כי אם נעשה מחקר, שזה הטיעון של למה בעצם יצרו את החוק, מה הייתה ההשפעה או הפרסום, אז הטיעון שהדוגמנות ושעולם המדיה השפיע מאוד על אותן אנורקטיות. אני חושבת שאופן הבדיקה... יחד עם זה יש דוגמניות שחלו ונפטרו. אז רק שנייה. אני, מהידע האישי שלי, והוא רב, אבל אולי אני כבר לא מעודכנת, 99.9 מהדוגמניות, חוץ מאחת, קרת, מעיין קרת, שהיחידה שדיברה על זה ושאולי הייתה לה איזושהי תופעה כזו. זה לא הייתה תופעה, היא הייתה ממש חולה באנורקסיה. אף אחת מהדוגמניות לא אנורקטית, לא הייתה עובדת אם הייתה אנורקטית. זה, לצורך ההגבלה, זה כמו בואו נצלם, אף אחד לא היה מצלם מצורע. זאת מחלה פסיכיאטרית קשה. נכון מאוד, וזה נכון שגם את צודקת לגמרי שזה לא הרוב של אלה שלוקות בתסמונת הזאת, במחלה הזאת, בהפרעה הזאת, הן לאו דווקא בקרב דוגמניות, אבל זאת לא הסיבה שיש את חוק הדוגמניות. הסיבה היא שהנערות בבית מסתכלות על הדוגמניות, הן לא רואות את האחרות. יפה, ואני כנגד הצביעות הזו. בואו נוציא את בובת הברבי, שגדלנו עליה אולי מגיל 2-3, נוציא אותה מחוץ לחוק, הרי היא לא אמיתית. אגב, רעיון לא רע בכלל. אוקיי. אני בעד. ובואו נוציא גם את אנג'לינה ג'ולי. אנג'לינה ג'ולי היא גם אנורקטית.
מחוץ לחוק. ובואו נוציא את הניתוחים הפלסטיים שמוכרים אשליה. שוב פעם, כל דבר במידה. לצורך העניין, ניתוחים פלסטיים זה דבר פנטסטי. כן, אבל החוק הזה מגן על הבנות. למי שצריך באמת איזשהו איבר שהוא מאוד מאוד מפריע לו. החוק הזה מגן על הבנות מפני הסוכנים שלוחצים אותם לרדת, לרדת ולרדת במשקל. ממש, אף אחד לא רוצה שהדוגמניות יראו אנורקטיות. אנחנו מדברים כאן על גוף גרוד מכוער. רונית, מהיכרותי עם העולם הזה, רונית, יש מקומות שסוכנים לוחצים. אני לפני 20 שנה, לא יודעת מה, 18, אני נסעתי לאיטליה במסגרת עבודת דוגמנות, והיו יושבים לי הסוכנים על הראש, תורידי, תורידי, תורידי. יקירתי, אנחנו מדברות, אבל מקום שם. אני מגיבה למקור הראשון. אנחנו מדברות כאן על תורידי, אישה שהולכת לקבל, דוגמנית, שהולכת לקבל קמפיין במיליונים, והיא שוקלת, היא הגלגלה ומלאה, או רזה, אבל ברמה המלאה שלה. על מה אנחנו מדברים פה? על להוריד ממשקל, סתם לצורך העניין, אישה שהיא, בוא נגיד, בסביבות 1.70 מטר, ומשהו, דקה. אנחנו מדברים פה על משקלים של 58 קילו ומעלה, ואז אומר לך, בואי תורידי קצת מהישבן, זה בסדר גמור, בואי תהיה מקצועית. בדיוק כמו שעצן, מקצוען, יודע שלפני תחרות יש משקל תחרות. דקה. עוד דבר, גם מתעמלות קרקע חייבות לשמור על המשטר שלהם, והן רזות או מתעמלות אומנותיות. אז אנחנו מעודדים אותם בנורקסה. אנחנו חייבים לסיים, חייבות לסיים את הדיון הזה. נסכם בזה שאני בעד שבקונטרה אנחנו נעודד נשים כמו אדל וכמו נועה תשבי וכאלה עם משקל גוף תקין שנראות פגז ולא רזות, אפשר להיות רזה, לא רזה וגם סקסית וגם בריאה ועם שמחת חיים שאפשר לאכול פחמימות קצת. תודה רבה פרופסור בורנשטיין ותודה גם לרונית. תודה לך.